שלום לכם. בשנות ה-20 של המאה הקודמת היה אל קפון אדם מאוד מפורסם. באופן רשמי הוא היה רק סוחר רהיטים תמים, אבל כולם ידעו שאם הם לא רוצים להפוך לרהיט, הם צריכים להיזהר ממנו. למה? כי חוץ מסוחר רהיטים, אל קפון היה גם ראש המאפיה האיטלקית בשיקגו. מה שמעניין זה שאחרי שאל קפון הואשם ונכנס לכלא, הוא אמר את המשפט הבא. ביליתי, הוא אמר, את מיטב שנותיי בנתינה לאנשים. עזרתי להם לבלות בנעימים, וכל מה שקיבלתי בתמורה זו התעללות ולחיות כאדם רדוף. מדהים, לא? אז הנה עוד אחד. בשנת 1945 נעצר יוזף קרמר, החיה מבלזן, שב-1940 שימש עוזר אישי של רודולף הס, מפקד אושוויץ. ב-1942 היה בעצמו מפקד תאי הגזים במחנה, וב-1944 הפך למפקד המחנה ברגן בלזן הידוע לשמצה. בשונה מרוב מפקדי המחנות האחרים, החיה מבלזן ביצע באופן אישי המתות בגז, כשהמפורסמת שבהם הייתה המתה בגז של 80 גברים ונשים יהודים שנבחרו להיות דגימות אנטומיות בשביל אוסף השלדים במכון האנטומיה באוניברסיטה של הרייך בשטרסבורג. כשקרמר הוא עמד לדין במשפט בלזן, הוא כתב לחמי וחמותו מכתב שבו הוא מצדיק את עצמו, וכדי להוכיח להם עד כמה הוא אדם טוב, הוא כתב את הדברים הבאים. אם לא הייתי אדם טוב, רוזי, הבת שלכם, לא הייתה מתחתנת איתי. אז זהו חברים, עד כמה שזה מזוויע ומצמרר, מסתבר שגם הרוצחים השפלים והאכזריים ביותר, דנים את עצמם לקו זכות וחושבים שהם דווקא אנשים טובים שעוזרים לזולת. השאלה היא רק, איך זה יכול להיות? איך זה שאנשים שאחראים למותם של כל כך הרבה אנשים מסוגלים להתייחס למעשים שלהם בכזה שוויון נפש ועוד להאמין שלמרות הכל הם אנשים טובים? והתשובה לכך פשוטה וכואבת. כמעט כל מורה או הורה ידע לספר לנו שכשהוא שואל את הילד שלו או את התלמיד למה הוא עשה את המעשה הלא מוסרי, התגובה הראשונית תהיה הצטדקות, ואחריה יגיע הניסיון להסביר למה מה שהוא עשה היה דווקא בסדר, וגם אם הוא יודע שהמעשה פסול, הוא עדיין נמצא נימוק למה למרות שהמעשה פסול הוא עצמו נשאר כשר. השאלה היא רק, איך זה קורה? מאיפה מגיעה הנטייה הזאת להוציא את עצמנו טוב גם מסיפורים רעים? והתשובה לכך תמונה במידת הגאווה. חז"ל מלמדים אותנו שהגאווה היא זו שאחראית לתחושה של המגיע לי, שאני ראוי ליותר, וההרגשה הזאת שמגיע לי היא זו שגורמת לנו להצדיק גם את המעשים הפסולים ביותר שלנו. למה? כי גם אם המעשה שעשינו פסול בעיני החברה, בשורה התחתונה אנחנו מרגישים שמה שקיבלנו בעקבותיו הרי כן מגיע לנו, ומכאן מגיעה ההצדקה. כל ההבדל, חברים, בין הגאוותנים הוא רק בשאלה כמה כוח יש להם ביד. מי שאין לו הרבה כוח מצדיק את עצמו על עבירות קטנות שהוא עושה, ומי שיש לו הרבה כוח יצדיק את עצמו בדיוק כמונו רק על עבירות ופשעים בקנה מידה מזעזע. איפה העיקרון הזה מופיע, אתם שואלים? בפרשת השבוע. בפרשת שופטים, הקדוש ברוך הוא מצווה את בני ישראל להעמיד להם מלך כשהם נכנסים לארץ, שנאמר, שום תשים עליך מלך אשר יבחר השם אלוהיך בו. מיד לאחר מכן, התורה כותבת מה אסור למלך לעשות, ומצד שני, מה הוא חייב לעשות. אסור למשל להרבות סוסים, אסור להרבות נשים, וגם כסף וזהב אסור לו להרבות. למה? כותב התרגום יונתן בן עוזיאל, דלא יתרומם ליבה לחדה וימרוד באלוהי שמיה, כלומר, כדי שלא יתגאה. ומה הוא חייב לעשות? זה כתוב בהמשך. והיה כשבתו על כיסא ממלכתו, כותבת התורה, וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר מלפני הכהנים הלוויים, והייתה עמו, וקרא בה כל ימי חייו, למען ילמד ליראה את השם אלוהיו, לשמור את כל דברי התורה הזאת ואת החוקים האלה לעשותם,
לבלתי רום לבבו מאחיו, ולבלתי סור מן המצווה ימין ושמאל. אלא חברים, שבדיוק כאן עולה שאלה גדולה. אם למלך אסור להרבות כסף וזהב כדי שלא ירום לבבו, בשביל מה הוא צריך לקרוא בתורה כדי שלא ירום לבבו? וחוץ מזה, כשאנחנו מעיינים בפסוק, אנחנו מוצאים שני דברים שהקריאה בתורה גורמת. אחד, שלא ירום לבבו של המלך, ואחד, שלא יסור מן המצוות. והשאלה היא רק, למה פעמיים? והתשובה פשוטה. בפסוקים האלה התורה מלמדת אותנו איך לא להגיע למצב שבו אנחנו מצדיקים את המעשים הפסולים שלנו. בפסוקים האלה התורה מגלה לנו שהירום לבבו, שהגאווה יכולה לגרום לאדם לבצע את המעשים הנוראיים ביותר וגם למצוא להם הצדקה. לכן, ככל שיש בידיים שלנו יותר כוח, ככה גאווה יותר מסוכנת, ובגלל שמלך בישראל הוא פורץ גדר ויש בידו כוח אדיר, התורה מגבילה אותו ומצווה אותו בפרט על הענווה. בפסוקים האלה חברים, התורה מלמדת גם אותו אבל גם אותנו, שכשהגאווה פוגשת את הכוח היא מסוכנת מאוד, ושהדרך היחידה להכניע אותה עוברת בשני ערוצים. אחד, הידיעה שיש מישהו מעלינו, שאנחנו לא אדונים של העולם, שלא אנחנו אלה שקובעים מהו הטוב ומהו הרע, וגם לא מי הם בני האור ומי הם בני החושך. איך האדם יזכור את זה? על ידי שהוא יקרא בתורה כל ימי חייו. למה? כי הקריאה התמידית בתורה מזכירה לבעל הכוח והשררה שיש אדון לבירה, ושרק מי שברא את העולם קובע את הטוב ואת הרע, ולא אנחנו. והערוץ השני, שהוא לא פחות חשוב, הוא המצוות המעשיות. למה הוא כל כך חשוב? פשוט מאוד. גם אל קפון וגם יוזף קרמר האמינו בדת שיש בבורא, ולמרות זאת, זה לא מנע מהם לבצע את המעשים שלהם ולהמשיך להרגיש טובים עם עצמם. למה? כי היה חסר להם החלק השני. בפסוק לבלתי רום לבבו מאחיו ולבלתי סור מן המצווה ימין ושמאל, התורה מלמדת אותנו שכדי לרסן את הגאווה צריך שני כוחות. אחד, אמונה שמתחזקת בעקבות הקריאה בתורה, אבל לא פחות חשוב, המצוות המעשיות שכתובות בה. השילוב הזה, ככה התורה מלמדת, הוא השילוב היחיד שיכול לרסן את שכרון הכוח בזמן שהוא פוגש בגאווה. בפסוק הזה, חברים, התורה מלמדת שכשהאדם לא רק קורא על הבורא, אלא גם מעצב בפועל את המעשים היומיומיים שלו על בסיס המצוות שהבורא ציווה, הם אלו שירסנו בליבו את הגאווה. ואם כך חברים, אצל מלך, אצלנו על אחת כמה וכמה. תנסו חברים לדמיין רגע מלך שכל יום לומד תורה וכל יום מפשפש במעשיו אם הם תואמים את רצון השם. נכון, זה לא מבטיח לגמרי שהוא יהיה מלך צדיק, אבל זה בהחלט מרחיק אותו מלהיות מלך רשע. אתם שואלים בטח מה זה קשור אלינו, נכון? קשור מאוד. כולנו חברים, כולנו מלכים. כל אחד בממלכה הפרטית שלו, כל אחד עם הכוח המוגבל שלו. לכן, אם אנחנו רוצים להגיע למצב שבו אנחנו לא מצדיקים אוטומטית כל מעשה שאנחנו עושים, יש לנו פתרון תנ"כי. ואם ננסה את זה, הראשונים לספר לנו על השינוי יהיו האנשים הכי קרובים אלינו. שבת שלום.